האזנה מודרכת. האזנה מודרכת. האזנה מודרכת. באזנה מודרכת היום. New Order. עם Blue Monday. להקה שבעצם צמחה מתוך מאפרה של להקה Joy Division. ובטעות, בלי לשים לב, יצרה את ז'אנר המוזיקה ששלט בעולם במשך 15 השנה שאחר כך. אז טיפה על New Order. מי הם New Order? בואו נתחיל טיפה לפני זה. מי הם Joy Division? Joy Division, אין קרטיס הסולן, פיטר הוק על הבאס, ברנרד סאמנר בגיטרה וסטיבן מוריס בתופים. תקופת הפאנק של אנגליה, סוף שנות ה-70, Joy Division, כזה מין פוסט-פאנק, נותנים איזה הסתכלות טיפה פחות אופטימית על העולם. אם הפאנק כולו היה מין כאילו קום, תעשה משהו, איזה מין קריאה לפעולה כזאת, Joy Division התמקדו יותר בתחושות הניקור ותחושות הניתוק מהעולם. אין קרטיס, הסולן, גם היה כזה כותב שירים מחונן, עם חיים מאוד עצובים של עצמו, סיים את חייו בבחירה בגיל 23, יום לפני שג'וי דיוויז'ן היום אמורים לצאת לטור בארצות הברית. טיפה על ג'וי דיוויז'ן, ככה שניכנס לווייבים, נו, איפה שמתי את זה? הנה, זה ג'וי דיוויז'ן, Love Will Tear Us Apart. אז ג'וי דיוויז'ן כבר התחילה לקנות לעצמה שם, וכבר הפכה להיות משהו משמעותי באנגליה ששווה היה לצאת איתו לארצות הברית, אבל אחרי המוות של קרטיס, חברים שנותרו בלהקה אמרו, אין למה, אין, אנחנו לא נמשיך תחת השם ג'וי דיוויז'ן, ולא נהפוך להיות להקת קאברים לג'וי דיוויז'ן. בעצם היו צריכים להמציא את עצמם מחדש. הם נסו לארצות הברית, לא לטור, כי אין סולן, פשוט נסו לארצות הברית, בילו במועדונים, מדברים על תחילת שנות ה-80 כבר, תקופה שבה הדיסקו שולט ברחבת הריקודים בארצות הברית, והם חזרו משם עם הרבה רעיונות שונים שהם ניסו לשלב ביחד לכדי איזה מין יצירה קוהרנטית אחת. אז כשהם חזרו עם הסאונדים האלה בראש מארצות הברית, הנה למשל שיר אחד לפני בלו מנדי שעליו נדבר, הנה הוא מגיע. אתם חזרו עם כל מיני רעיונות לקטעים אלקטרוניים כאלה ולביטים שהם יותר לכיוון של דנס היום, אבל בכל זאת לקחת את זה למקומות שלהם, למקומות של הרוק, של אנשים שבאו מתרבות כזאת של גיטרות בסופו של דבר, וכן מוזיקה חיה. אז בלו מנדי הגדול שאנחנו מכירים הוא בעצם מין מיקס אנד מאץ' כזה של פאזל, של שירים קיימים, של קטעים קיימים, של קונספטים שכבר הופיעו בשירים אחרים שהם הכירו באותה תקופה. הנה למשל, אנחנו נעבור עכשיו אלמנט אלמנט בעצם ונראה. הנה הבאס. הבאס לקוח משיר של סילבסטר. You make me feel mighty real, ככה הוא נשמע. והנה ברנרד סאמנר מספר ומראה בדיוק איך החלק הזה התגלגל לתוך בלו מנדי. The track was You Make Me Feel Mighty Real. Fantastic production. Really cool bassline. זה דיברנו על הבאס. עכשיו, מה עם הסינטי שקורה שם ברקע? הסינטי שקורה ברקע לקוח מתוך השיר הזה. Dirty Talk של Klein and MBO. והנה שוב ברנרד מספר לנו על איך החלק הזה התגלגל אל Blue Monday. אוי, לא, סליחה. אוי, בגלל תפתו את החלק הלא נכון. זה Kraftwerk. Kraftwerk. זה עוד להקה אחרת שהם מאוד אהבו, שממנה הם לקחו את הקונספט של המקלה. ככה זה נשמע, החלק של המקלה. Kraftwerk, one of my favorite bands. פה בשיר אורניום של Kraftwerk, וכאן בין Blue Monday. אבל המעניין ביותר כמובן הוא החלק שאי אפשר לנתק, הרפרנס הבולט ביותר בשיר הזה מגיע דווקא מדונה סאמר מהכיוון של הדיסקו. הנה השיר Our Love של דונה סאמר, שהיה להיט גדול בתקופה שהם ביקרו בארצות הברית. ולא סתם זהו הסימפול הבולט ביותר בשיר הזה, או הרפרנס הבולט ביותר בשיר הזה. כי זה ממש הביט שמלווה את כל השיר וסימן ההיכר שלו. הנה בואו שוב נשמע את ברנרד סאמנר הגיטריסט מספר לנו, והסולן גם, מספר לנו על
על המשמעות של הקטע הזה בבלו מנדי. Yes, Donna Summer, Our Love. Obviously, if you listen to that, and I'm sure you'll play a little bit of it on the program, it's got the Blue Monday beat in it. Bum, bum, bada, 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 bum, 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 bum. הבנתם? אוקיי, אז אלה בעצם הרכיבים שמרכיבים את Blue Monday. בואו שוב נשים לנו אותו ברקע, סתם שיהיה לנו מוזיקה נחמדה כזאת, להתלוות. עכשיו, זה לא כל מה שמעניין בעניין הזה. Blue Monday לא רק בישר איזה שינוי כיוון בג'וי דיוויז'ן, בגרעין המקורי של ג'וי דיוויז'ן ומה הם הפכו להיות ב-80s, אלא בכלל שינוי הכיוון במוזיקה הפופולרית בשנים האלה. מהמסורת של הפאנק והפוסט-פאנק שהתגלגלה לדיסקו בסוף שנות ה-70 ועד האלקטרוניקה והדנס ששלטו בשנות ה-80, ג'וי דיוויז'ן המינה הלינק המקשר הזה. גם מאוד מתחברים לרוח הפאנק במובן של באמת קום, תעשה משהו, תחקור, תהיה יצירתי. אל תשב על התחת ותירכב, לך תחקור את העולם. ההתפתחות הטכנולוגית של אותם שנים, הסינטיסייזרים והסיקוונסרים ומכונות התופים, ופה הטכנולוגיה התקדמה, אבל היישום שלה במוזיקה עוד היה מאוד דל. הם לקחו את זה מין על עצמם כמשימה להכיר את הדבר הזה, ללמוד את הדבר הזה, הם התנסו עם זה כמעט מאפס. הם נעזרו במדענים ובמתמטיקאים שעזרו להם לבנות את הכלים ואת הביטים שהם תכננו לעבוד איתם, ובעצם בלי לשים לב ייצרו את השיר שהגדיר את העשור שאחר כך. עכשיו, משהו מעניין מאוד גם לגבי העטיפה של הסינגל הזה, שהוא גם סינגל ה-12 שנמכר ביותר בהיסטוריה. השם של הלהקה, שם הטרק, לא מופיעים עליו. יש שם מין גלגל צבעים כזה, טבלה, עם אותיות מסביב, מין מקרא כזה, שצבע אחד שווה אות מסוימת. ובצד של האלבום היה פשוט מין קוד כזה בצבעים. אז רק כשהלכת והשווית מול המקרא הזה, גילית שכתוב שם Blue Monday, New Order. זהו סיפורו של טרק המועדונים הענק הראשון, אולי. וזה שיצר עשור שלם של מוזיקה בדיוק באותו הסגנון.